5,000 מפונים או מתפנים, אבל מבחינה תיירותית... זה מספר המפונים באילת? לא, אנחנו מדברים על אלפים בודדים, תושבי הצפון. אולי זאת ההזדמנות שלי גם לומר, אני רוצה חובה לומר את הדברים הללו שליבי ליבי עם תושבי הצפון, הנענים כמובן העמוקים והקשים שהם עוברים, כמו שכולם יודעים, יותר משנה שהם עקורים מבתיהם או ספוגים בממ"דים יום יום. אנחנו, כמו שאמרתי, מארחים עדיין כמה אלפים בודדים מהם. אילת